בליל הסדר, כולנו זוכרים מה היה. יצאו ישראל למצרים, מכת בכורות, יום ישועה גדולה לעם ישראל. אבל ביום הזה יש עוד דבר מאוד משמעותי. אנחנו קוראים בהגדה, אומרים שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל במצרים במורה גדול. מה זה במורה גדול? גילוי שכינה. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל. כמו שהתגלה בהר סיני, כמו שהתגלה בקריאת ים סוף, זה לי ואין והוא, התגלה ביציאת מצרים. הגילוי הזה עשה שני דברים. צד אחד, שרף את כל הכוח של המצרים, כמו השירה ששרו בירושלים, בליל הסדר של חזקיהו, השירה של המלאכים חיסלה את צבא מלך אשור. אז ככה גם פה, גילוי שכינה עיקה את כל בחורי מצרים וכל אליליהם. זה בקליפה. ובקדושה, עם ישראל קיבל עוצמה, קיבל כוח, קיבל אור, אור גדול, גילוי שכינה. קיבל כוח, יצא החוצה. כך היה גם בליל הסדר לאברהם אבינו, בברית בין הבתרים. אחר הדברים האלה היה דבר השם על אברהם במחזה, וגילוי כל הברית בין הבתרים. כך קורא לאברהם אבינו אחר כך גם כן, וירא השם אליו השם בלולי ממרא, שבא המלאכים לבשר לו על יצחק. כך קורא ליצחק בלילה שמתגלה לו שלא עשיו, אלא יעקב הוא המבורך. כתוב בזוהר, בלילה הזה זה לילה של גילוי שכינה. לאורך כל הדורות. תכינו את עצמכם, תתכוננו, אולי תזכו משהו. מה זה? בטוח תזכו משהו. נזכה כולנו בעזר השם יתברך. במהרה בימינו אמן.